שבת שלום לכולם. 6 בבוקר. יאללה, אימון שביעי השבוע. טוב, יום שבת זה, שנייה נדליק אור פה. יום שבת זה קצת יום משלמות. נעשה קצת כתפיים, קצת ידיים, קצת בטן, קצת תאומים. ואז נצא לריצה לכיוון הים. אני אוהב בדרך כלל בימי שבת לרוץ. אז בבלוק של היום אני לא יותר מדי אכנס לאימון. אני רוצה כזה שזה יזרום. נעשה איזה אימון, ואז אני יותר אעשה את הסרטון כשאני אהיה ליד הים. טוב, אז קצת כתפיים, התחלתי קצת עם לחיצות. בין לבין אני אעשה קצת תאומים, עשיתי תאומים בלחיצת רגליים, ועכשיו תאומים גם בעמידה, ובכתפיים של שבת אני משתדל לתת יותר פוקוס על הכתף האמצעית. אז קצת הרחקות, בין אם זה עם משקולות שעשיתי מקודם, ועכשיו קצת עם קבל. מאחורה, אז קצת לשנות את הזווית שהלחץ מגיע לכתף. זאת אומרת, אם אני עובד עם משקולת לצורך העניין, אז הקושי הכי גדול הוא כשהשריר שלי מקובץ, שזה רחוק ממני. כשאני עובד עם קבל, אז הקושי הכי גדול הוא דווקא בתחילת התנועה, שהשריר שלי מתוח, שהכתף מתוח. אז אני אשים את זה פה מאחורה, אשתדל לשמור על הגוף שלי כמה שיותר יציב מבלי לזוז. וירים את זה. המשקל לא צריך להיות כבד, אתם רואים, משקל לייט, כדי כמה שיותר להתמקד במתיחה והקיבוץ של השריר. ככל שאני אשתמש ביותר משקל אני ארגיש לחצים בשרירים אחרים כמו יד קדמית פה, ואז אני גם מנסה להשתמש במומנטום או תנופה. זה למה גם הטווח חזרות אני אעדיף לעשות גבוה יותר. 12, 15, אפילו גם 20. יש פעמים שאני גם עושה 30. אז נכון שהסגנון אימונים שלי אולי הוא לא הכי אופטימלי לבניית שריר, כי אתה צריך גם את המנוחה. כמו שאמרתי לכם, אני מתאמן כי אני ממש אוהב את זה. זה משהו שאני צריך כעוגן על בסיס יומי. אז האימוני כוח שלי בדרך כלל הם 6 פעמים בשבוע, למרות שבחודשיים, 3 האחרונים אני עושה 7, אבל זה משהו שאני יודע שאני צריך להוריד, כי זה יותר מדי עומס על הגוף מן הסתם. שבתות בדרך כלל אני רץ, עוד מעט אני גם אצא לרוץ, אבל מבחינתי זה יותר האתגר המוחי להוציא את עצמי מנוחיות, להמשיך לעבוד יותר קשה מאתמול. אני יודע אבל שזה מצריך שילוב של עבודה קשה ועבודה חכמה, אבל עדיין זה משהו שפשוט גורם לי להרגיש טוב יותר ולדרוש יותר מעצמי אחר כך ביום יום שלי. כי כל עוד אני עושה דברים שהם לא נוחים, בין אם זה להתאמן כשהשרירים שלי דפוסים או לא כשיש לי את המוטיבציה הכי גבוהה, אז זה עוזר לי לחזק, כי שום דבר לא נשאר סטטי. כמו שהגוף שלי, אני מסתכל על זה כמו שכירות. אתה לא הולך משכיר דירה ומשלם חודש חודשיים ומפסיק, אלא אם כן קנית את הבית, נכון? אבל כל עוד אתה בשכירות אז אתה תמשיך לשלם. ואותו דבר גם הגוף, הגוף שלי הוא בשכירות, הוא לא משהו שקניתי, זה משהו שאני ממשיך להזכיר אותו על בסיס יומי ולא חודשי. אז זה למה כל יום אני אעשה משהו בשביל להרוויח אותו מחדש. ומשנה לשנה אתה נהיה חכם יותר, אתה משתדל להבין את הגוף שלך יותר, כי הגוף שלנו משנה לשנה מן הסתם נשחק מאימונים, מדברים שאנחנו עושים, אז אתה צריך גם להתחיל לעבוד על דברים שאולי בעבר לא עבדת, כמו מוביליות, גמישות, זה דברים שאני די גרוע בהם, ואני יודע שאני צריך להתחיל לעשות יותר.
טוב, אני אסיים את האימון הזה, אני אעשה קצת יד אחורית, יד קדמית גם, איזה תרגיל אחד או שתיים, ואז אני אצא לריצה לכיוון החוף, נעשה קצת מדרגות, אולי אפילו נוסיף בטן, ואני אתראה שם. אז כמו שאמרתי לכם, הנה אנחנו פה בים, 6 קילומטר מהבית. איזה כיף זה. בדרך כלל בשבתות אני אוהב לעשות ריצה. אז מה שאני רואה שעוזר לי, אם אני עושה אימון כוח לפני שאני עושה את הריצה, פשוט להכין את עצמי ישר, כאילו מבחינת ביגוד. אז שמתי טייץ מתחת למכנס, ולא נתתי לעצמי יותר מדי זמן מחשבה, כי אם אני נותן לעצמי איך שאני מסיים את האימון כוח, אפילו 5-10 דקות של ישיבה או להשתמש בטלפון, אז מה שקורה אני פשוט מתמהמה ואז אין לי כוח לרוץ. אז ישר איך שאני מסיים, שם את האוזניות, יוצא החוצה ופשוט מתחיל לרוץ. אז מה אני יכול ללמוד מזה, זה שאם אני לא נותן לעצמי יותר מדי זמן מחשבה ופשוט פועל, אז אני מחזק את הצד הזה בראש שלי של פחות מחשבות, יותר מעשים. והרבה מאוד שנים, אפשר גם לראות את זה דרך הערוץ יוטיוב שלי, הרבה חשיבה גורמת לחוסר עשייה. אז כמה שחשבתי יותר, מה לעשות, איך לעשות, אני פשוט לא פועל. אז אתה רוצה להביא את המוח שלך למצב של פשוט פעולה. יש מחשבה, יש רעיון, לפעול. מחשבה, רעיון, לפעול. לא יותר מדי להתמהמה. כי המוח שלנו ברגע שהוא, אתה נותן לו לחשוב יותר מדי, הוא ייתן לך את כל הסיבות של למה לא לעשות את הפעולה. למה זה לא הזמן המתאים להתאמן, למה זה לא הזמן המתאים לצאת לריצה, או whatever שאתה לא רוצה לעשות בחיים שלך. אז פשוט לעשות, לפעול, לפעול, לפעול. תראו איזה נוף יפה. גם עוד דבר שמאוד עוזר לי בימי שבת, כשאני עושה ריצות לים, זה מבחינה רוחנית, אני מרגיש אנרגטית בהרבה יותר טוב. זה עוזר לי להתחבר לצד של ההוקרה שלי יותר. אני מעריך את הדברים שיש לי בחיים, מהדברים הכי קטנים, מזה שאני רואה, השומע, שאני מצליח לקום בבוקר מהמיטה, מזה שאני מצליח לאמן את הגוף שלי, את המוח שלי בכל יום. וזה שיש לי משפחה, שיש לי אחייניות מדהימות שאני חולה להם על התחת, וכל שישי אני רק מחכה באמת להיות איתם, כי פשוט כיף לי לעשות איתם דברים, במיוחד עם הגדולה, כי הקטנה עדיין זה השלב שהיא עוד מעט בת שנתיים, אז היא פשוט זזה ממקום למקום, ואין לה סבלנות לכלום, כל דבר מעניין אותה. אבל הגדולה, כיף. אתמול למשל הביאה מכשיר של לעשות צמות, אז עשיתי לה קצת צמות, זה היה כיף. זה הרגעים הקטנים האלה, שאתה באמת מוכיר תודה ומעריך, כי זה הרגעים הכי יפים בחיים. זה לא ההישגים שאנחנו משיגים, זה הרגע של ההישג, זה הרגע הכי פשוט אפילו. הרגעים הפשוטים של פשוט לשבת עם המשפחה שלך ולברך על החלות ביום שישי, זה הרגעים הקטנים של להיות עם הבת זוג שלך ולהגיד לה אני אוהב אותך. אז כל הדברים האלה באמת זה עוזר לי להעריך יותר, וזה שאני בטבע זה עוד יותר גורם לי להרגיש את זה, לא רק אינטלקטואלית, אלא באמת בלב. ועוד משהו שאני מציע לכם לעשות, זה מה שאני בדרך כלל עושה כל בוקר, זה פריימינג. לקחתי את זה מטוני רובינס לפני איזה 8 שנים, נכון, היה לי עוני נוף עם זה, אבל כשאני באמת עושה את זה כמו שצריך, אז אני באמת מרגיש הוקרה. אז בהתחלה 3 סטים של קצת נשימות ושתי ידיים על הלב, אתה מתמקד בדברים שאתה באמת מוכיר עליהם תודה, וזה תהליך פשוט מדהים. הוא נע בין 10 דקות ל-20 דקות, תלוי כמה אתם רוצים למשוך את זה. אבל ברגע שאתם מאמנים את הצד הזה של המוח שלכם, של הוקרה, תודה, אז כל הסבל ומה אין לי בחיים והלחצים הם פשוט נעלמים. אז תרגול יומיומי, כמו שאני מתרגל לחזק את הגוף שלי, ושום דבר לא נשאר סטטי, אותו דבר גם לאמן את המוח, להסתכל על הטוב ולא על הרע. כי מה שאתה תמשיך לאמן יתחזק. אם אתה תמשיך לאמן את הצד של מה אין לי בחיים, גם כשיהיה לך הרבה, אתה תמיד תמצא מה אין לך. אז תשמחו עליי בקטע הזה. הצד הזה שלי היה מספיק חזק מספיק שנים, אז גם עכשיו אני עדיין ממשיך לאמן אותו. בכל מקרה, שיהיה לכם שבת שלום מבורך, אני אמשיך להעלות לכם תכנים פה, להשתפר מסרטון לסרטון כמובן. עד אז אל תפסיקו לחייך.